הכל אתה נותן. 365 יום עד שאני מצליחה להוציא סרט משלי. אז היום קמתי לקבל השראה מאנשים אחרים שעשו את זה. כל מי שאני שואלת תמיד זה לוקח לו 7 שנים. הוולוג הזה רק שנה, אז בבקשה בואו נספיק תוך שנה להוציא את הסרט. פה הקרנה מיוחדת של הסרט חמצן עם הבמאית נטלי בראון והשחקנית דנה איבגי, האלופה מן הסתם. ועכשיו אנחנו בחנות קומיקס. ניצן ממש מיהר כי הוא רוצה ציור שהוא חלם עליו ורק דיבר על זה. אז לא הספקנו. הצייר הפסיק לעבוד בדיוק כשבאנו. די, יפה שלי, אני אתן לך נשיקה במקום ציור. אתה נתת לי גם, כל אתה נותן. ומי שלא מכיר זה ניצן בעלי היקר. אחרי זה הלכנו לאכול גלידה, או יותר נכון אני אכלתי וניצן צילם. ופה כבר החות'ים מתחילים לראות עלינו. אני צריכה קצת לקבל השראה לכתיבה שלי, מחכה לשיר. בינתיים רואה הרבה כלבים חמודים עם דופק, לא כמו התיק שלי. אמרתי לשיר להתנהג כרגיל, לקחה את זה לאקסטרים. שיר זהבי, יוצרת וקומיקאית שאני פשוט מעריצה, אתם מוכרחים לעקוב אחריה. מלא השראה, מלא אנרגיה, בכל זאת גם סופה שצריך גם ליהנות. טעים. תראי לא שיכורה, 365 יום עד שאני מצליחה להוציא סרט. יום 9.